אז שלום חברים, ועוד אחד במטבח של נועה, והיום אנחנו מכין מוקרב. ולמצרכים, פסטה, אנחנו כבר הכנו אותה, כאילו בואו ונראה לכם. הכנו את הפסטה, ואנחנו תכף תתבשל. ולמצרכים של הרוטב, גבינה מגורדת, הכפר לבן. לא, אל תפתחי להם. מרק פטריות, שמנת מתוקה על הכתפה, פטריות, וגבישי שום. ושכחנו את הדבר העיקרי בכל הדבר הזה. ונראה אם יש חמה. חמה היא נותנת כזה מרקם מבריק, טעים, כיפי למוקרב. ואז אנחנו אחרי כל המצרכים האלה נחכה שהפסטה מוכנה, ואז נחזור לכם שהיא תהיה מוכנה. ביי, תכף שוב.